ברוכים הבאים לאתר SMS עם co.il, האתר המוביל בישראל למשלוח הודעות SMS. בווידאו זה אני אראה לכם כמה קל לשלוח הודעות SMS לתפוצת אנשים רחבה. בואו נכתוב הודעת SMS. שלום, מחר תתקיים מכירה מיוחדת בחנות עם הנחות גדולות. כתבתי הודעת SMS, יש אפשרות לעשות את ההודעה פרסונלית אישית לבן אדם, אני מוסיף תוכן פרסונלי, שם פרטי, ואז ההודעה תהפוך להיות שלום יוני, שלום דוד, שלום יעל וכו' וכו'. אנשים שיש להם הודעות שמורות, יש אפשרות במערכת לבקש, לשמור הודעות שתמיד הם שולחים בשביל שהמערכת תקליד אותם עבורם אוטומטית. ניתן לשלוט על מספר השולח, שהמקבל ההודעה הנמען יראה את המספר הטלפון של העסק ויוכל לחזור לעסק. אפשר לשלוט על מועד המשלוח, או מיידי, או הודעה דחויה, ואז בוחרים את תאריך ושעת המשלוח הרצוי. בשביל להכניס את הנמענים, מאוד פשוט. כל מה שצריך לעשות, זה אם יש לך את רשימת המספרים בקובץ אקסל, אתה מסמן את רשימת המספרים, עושה העתק, חוזר לתוך המערכת, עושה הדבקה של המספרים, המסך הזה יודע לקבל גם עם מקפים, בלי מקפים וכו'. רוצים להוסיף קבוצות, אין בעיה, לשלוח גם למחלקת כספים ולמנהלי המחלקות, באנשי קשר, לשלוח גם ליואב וליניב, מאוד פשוט וקל. אחרי שגמרנו את כל התהליך הזה, ניתן לעשות בדיקה. מכניסים כאן מצד שמאל למטה את מספר הטלפון שלך, עושים שלח הודעת בדיקה, וההודעה תגיע מיידית לטלפון שלך ותוכל לבדוק, לראות אם היא תקינה. אחרי זה לוחצים על שלח וההודעה תגיע במיידית לכל רשימת התפוצה. קל ופשוט. לאחר השליחה ניתן ללכת לממשק הדוחות ולראות את היסטוריית ההודעות ששלחתם, כולל תוכן ההודעה, מספר הטלפון, מתי היא נשלחה, מה הסטטוס שלה, אם היא התקבלה אצל המנוי פיזית או לא, כמה מקטעים, אפשר לשלוח הודעות משורשרות עד 500 תווים וכו'. מערכת פשוטה וקלה, נשמח לעמוד לשירותכם, צרו איתנו קשר. תודה ויום טוב.